all these wars we're having, the war with Gaza, the war in Lebanon, is it about resources? That means, like, for example, in Gaza, they have gas off the coast. It has nothing to do with resources. We're standing against a very violent agenda that doesn't want us to be here only because we're Jews, and we need to fight back. It's not about resources. Nothing to do about them. And also, here in the West Bank, they claim that we want to control all the water from the Palestinians. they'll get water. If they're getting water, if we wouldn't want them to get water, they would not get water. We don't hate anybody. We just want to live our life. And unfortunately, our neighbors are very violent, and they enjoy killing us. That's their heroes. That's the way they raise their children. They give candies in the streets after murdering Jews. It's not about resources. האם ישראל, עם כל המלחמות האלה, זה בגלל המשאבים? נגיד, בלבנון המשאבים של מים, בעזה לגנוב את הנפט. בכלל לא, כי מי שנותן בעצם היום את אספקת המים העיקרית לירדן זו ישראל, ומי שנותן את אספקת החשמל לעזה זו ישראל, ומי שנותן את אספקת הביטחון ללבנון זו ישראל, כי ללבנון אין באמת צבא. ומי שמחזיק שם זה חיזבאללה כארגון טרור. אז ישראל להפך, היא זו שכן בוחרת בשלום, אבל לצערנו ארגוני הטרור שמקיפים את המדינה הזאת מתוך איזה שהם מניעים דתיים, שיעים וסונים, הם אלה שחותרים למלחמה. ישראל תמיד רדפה שלום, בתורה שלה, בתרבות שלה ובמהות שלה. את רוצה שלום? את אישית? אני כן, כמו כולם. כל המלחמות שיש לנו כרגע, עזה, לבנון, איראן, יש אנשים בחו"ל שטוענים שזה בשביל משאבים, נפט, מים. האם אתם מסכימים? אני חושבת שהם צריכים להגיע פיזית לפה ולראות מה קורה פה, ואז נראה אם הם מסכימים או לא. ובתשובה יותר ישירה אני אגיד שזה פשוט הגנה עצמית, אין מה לעשות, זה כאילו החיים שלנו ביום יום. כל אחד פה יודע את זה, בין אם זה, אתה יודע, פיגועים או דברים כמו 7 באוקטובר שפלשו למדינה, self defense. כל המלחמות שיש לנו כרגע, איראן, עזה, לבנון, האם זה למשאבים? נגיד בעזה יש נפט, בלבנון יש מים. לדעתי כן. כן, אנחנו כבשנו את עזה. לא, מה פתאום? הם רוצים להרוג אותנו לא, אבל מה התכוונת לכן? אני חושב שהם שונאים אותנו, יש חלק מהמלחמות שהם כן בגלל מניעים שהם כלכליים, אבל לא זאתי. אני חושב שזה מלחמת קיום עם עזה. מלחמת קיום. הם רוצים להשמיד אותנו. אוקיי. אנחנו לא כבשנו כלום. כן. אוקיי, לא כבשת, בסדר. אבל מה הקשר למשאבים? כאילו, יש שם נפט, יש... אין שם כלום. יש שם אנשים שרוצים להרוג אותנו. כן, בסך הכל בעזה, אם אתה מתכוון ספציפית לעזה, זה אנשים שרוצים להרוג אותנו, שלא נסתיים יותר, ואנחנו נלחמים על הבית. כן. יש אנשים שאומרים שכל המלחמות שיש לנו, אנשים בחו"ל, שהם קשורים למשאבים. נגיד בלבנון, שישראל רוצה את המים של לבנון, או בעזה שישראל רוצה את הנפט של עזה. מה דעתכם? האם כל המלחמות האלה הם... אני חושב שעיקר המחשבה הזו מגיעה מאי הבנת האויב. אני חושב שהרבה אנשים במערב, בעיקר שהם מתעסקים בעיקר במשאבים ודברים כאלה, חושבים שהם לא יכולים להבין את הגישה של למה שאני אלחם עם לא משאבים. הרי אם אתה מגיע מתרבות שהוא מושתת על חילוניות, אז אתה לא יכול להבין למה שבן אדם... לא, זה בא דווקא מלבנון ועזה. כן, נכון, אז אני אומר, אם אתה בא מתרבות המערב, שהתרבות מושתתת על חילוניות, אתה לא יכול להבין מה זה אומר משהו שהוא לא מגיע ממשאבים, אבל אני חושב שאני גם יודע שברור שהמלחמה בין לבנון ועזה לישראל, שתכלס הכל מגיע מהאידיאולוגיה החזקה של יהדות מול איראן, שזה שני אידיאולוגיות מאוד מתנגשות ומתנגדות, זה מלחמה אידיאולוגית לחלוטין. הם רוצים להרוג אותנו, לא קשור למשאבים, לא קשור לכסף ולא קשור לשום דבר. יש להם אידיאולוגיה שהם יורידו את עם ישראל, וזה מה שהם ינסו לעשות עד סוף הימים. יש להם זמן, יש להם סבלנות, ואנחנו צריכים להבין שזה האויב שלנו, ועם זה אנחנו מתמודדים. זה לא עניין של כסף, זה עניין של או שאין עם ישראל או שיש עם ישראל, וזה מה שהם רוצים לראות שאנחנו קוראים, ואנחנו צריכים להגן על עצמנו בכל תוקף. האם בישראל, כל המלחמות שאנחנו חווים כרגע, לבנון, עזה, איראן, האם זה בגלל משאבים, כמו מים, נפט, דברים כאלה? אם זו הסיבה?
יכול להיות שבין השאר, הסיבה העיקרית זה אגו, שליטה ורצון לתפוס שטחים לא שלנו. אוקיי, תסביר. אני אסביר. השתלטה על הממשלה שלנו חבורה קיצונית של נשים שמה שמעניין אותם בעיקר זה תפיסת שטחים. ויש השפעה גדולה מאוד על הממשלה על מקבלי ההחלטות. איזה שטחים? תגדיר. עזה, לבנון, ויש להם השפעה מאוד גדולה על מקבלי ההחלטות. וחלק מהסיבה שהמלחמה נמשכה 3 שנים, בעיניי, זה הסיבה הזאת. לדעתי, יכולנו לעשות את זה אחרת. עם איזה מטרה בסוף, כאילו? כיבוש. כיבוש של כל לבנון? לא יודע אם כל לבנון, אבל סיפוח. אוקיי. היו לא מעט פוליטיקאים שהכריזו על זה, והכריזו על זה, ואמרו את זה. זה בגלל המשאבים? כי בלבנון הם אומרים זה בגלל המים שלהם. אני לא חושב שזה עניין של משאבים, לדעתי זה עניין של שטח. מלבד. האם ישראל, כל המלחמות שיש לנו, זה בגלל המשאבים של כל המדינות מסביבנו? למשל, בלבנון עכשיו, הם אומרים, אנחנו רוצים את המים שלהם. או בעזה אומרים, אנחנו רוצים את הנפט שיש בה, כאילו, מה דעתך? האם הסיבה לכל מלחמות זה משאבים? מלחמה זה סתם, זה פוליטיקה. לפי דעתי זה פוליטיקה. זה אינטרסים פנימיים, אינטרסים להרוויח עוד זמן. להרוויח עוד זמן למה? אולי שיהיה בשלטון, אולי... כאילו לפוליטיקאים. פוליטיקאים. אם לא, היה צריך לבחירות כבר. עוד מעט תהיה? Okay. We are in a lot of wars right now. Lebanon, Gaza, Iran. There are people who think that these wars are about resources, mashabim. We want the oil from Gaza, we want the water from Lebanon. I don't know what we want from Iran, not clear. Is this true? This is about resources. Everything is about, how do you say it in English? גם בעברית שכחתי איך אומרים את זה. שכאילו הכל מה שקשור כאילו לאסטרטגיות ולמה שאנחנו רוצים כאילו. Everything is about money. Eventually everything is about money. Everything that Trump says, everything that Netanyahu says, it's about like they're trying to בשביל הצרכים כאילו שלהם. הכל בסוף מסתכם כאילו בכסף. איזה כסף? ו-resources is money. Eventually, so yeah, maybe. There is a lot of צדדים to everything. Okay. So yeah. Do you think we're in this war with, Lebanon, we'll use them. With Lebanon because we want their water? No. Because of Hezbollah. That's the only reason we're at war with them. Okay. Yeah, literally. It's a terror organization. They're threatening our lives. They're threatening our country, our safety. So yeah, that's the only reason. The people in Lebanon, we love them. We want them. We want to be friends with them. We want to be in peace with them. The only problem is Hezbollah, and the people in Lebanon also, of what I heard, don't like Hezbollah either. So they don't want them. They don't want their activities. They don't want their existence. So yeah, I think it's because of Hezbollah. I don't think it's because the water or resources. We have resources, and what we don't have, we can get from like, כאילו, אנחנו יכולים להשיג כאילו דרך דברים אחרים, כאילו. Allies, yes. Or allies. Allies, yeah.